שלום לכולם. את ערב ראש השנה בנות הגרעין החליטו להעביר לכל אחד בעיר, כן גם לקשיש, פרח ולומר שנה טובה. שנה טובה, שנת בריאות, שנת עושר. הבנות הגרעין כאן עשו עבודות יצירה מהממות, וכן עמותת ידיד לילד, שאני בראשה, שרה קמינסקי, החלטנו לתרום את הפרחים כדי שלכל אחד ואחד יהיה פרח ושיוכל לומר שהשנה תהיה שנה פורחת, מסגשגת, עם המון ביטחון. שנה טובה לכולם, משרה קמינסקי, עמותת ידיד לילד. אנחנו הולכות עכשיו לחלק פרחים לקשישים במעלה אדומים, ואנחנו ממש מתרגשת לעשות מצווה לפני ראש השנה, וכולנו פה ועשינו כל זה, וכן, שנה טובה לכולם. שנה טובה ומצווה. וזה יהיה שנה עם בריאות והצלחה. ביי! אנחנו החלטנו לכבוד השנה החדשה לעשות בעצם מבצע לכבוד קשישים בדיור מוגן ובעוד עמל. משגנו תרומה מידיד לילד של פרחים, וכל קשיש שהולך לקבל מהגרעין בנות שירות שלנו פרח יחד עם לוח שנה וברכה שנה טובה שכתבו ילדי א', ב', ג', ד' ביסודי בבתי הספר במעלה אדומים, ואנחנו מקווים שלכולם יהיה שנה טובה ושמחה. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like תמיד שלום. אני מלחמה, הרבה היה לא טוב. אבל שהיה שלום, תמיד שלום. אמן. תודה רבה. רצינו לעשות לך שנה טובה. כן, זה לכבוד השנה החדשה. תודה. כך. כן, בשבילך. שנה טובה. שנה טובה. חג שמח.